לא, אני אומר... רק יוזר לך חביתה משהו. לא, אבל הקטע זה שלא צריך לבטא בגלל שזה חובה. אבל הוא גם נתן לה. אז יפה, אז בסדר. שלום בינינו, שלום בארמנות,
תן, אלוהינו שבשמיים, תן שלום בעולם, שלום במלכויות, מותר לברכה ביתם בארץ, זורע ולחם לאוכל, לחם לפי עטף לסוף, אלוהינו שבשמיים, תיקון תפילתנו כתורת לפניך, אלוהינו שבשמיים, עשה עמנו אות לטובה, עמנו אות לישועה, עמנו אות לרחמים, ושונאינו ואימוש, ושונאינו ואיכל, ואתר נזרתנו ונחמתנו.
מישהו הולך למקום, עובד, נותן עליו כלב, משך לו במעיל, קרא לו את המעיל.
חיים בכפרת עמוד, המשיך לבית הכנסת, הגיע לידי בית הכנסת, עוד כלב. שחר במאי, חל לו, וואללה, עדק מה שכבות. Thank you.
תן לו, תן להם. מה?